משהו שנפתח לקהל, כאילו משהו גדול. אבל רואים שם כמה דברים, אנחנו נבוא עכשיו מתחת, רואים את החומה פה, בורות אבנים, בורות מים, ועוד כמה... יש פה גם גת, אני לא זוכר, יש פה... כן, כן, יש פה כמה דברים, אנחנו נראה אותם תוך כדי הליכה אחר כך, כי אנחנו חוצים את הפסגה אחר כך. עכשיו אנחנו יורדים למרפסת שדיברתי עליה כדי לתצפת על עמק החולה בצורה יותר יפה.